אין ספק, גם לאמיר יש עבודה מהסרטים. המקצוע שהוא בחר זה צלם אקסטרים. הגעתי עד לקאפו ורדה בדרום מערב אפריקה, למאוריציוס. צללתי באלפים הצורפתים מתחת לקרח. צללתי במערה תת-קרקעית 6 קילומטר מתחת להר. כן, אני מאושר. אני מצליח להגיע למקומות שחלמתי עליהם בתור ילד קטן. היכולת לשלב את העבודה שלי עם תחביב שהוא מוביל אותי בכל העולם, בכל מקום שאני יכול להגיע אליו, זה מה שמעניק לי את האושר. היית רואה את עצמך במשרד או משהו כזה? בשום פנים ואופן. בתוך הקריירה, בתוך העבודה, למצוא כל יום את הדברים הקטנים, או אחת לכמה חודשים, שהם שונים ממה שעשיתי עד אותו רגע ויגרמו לי הנאה. אפילו לעשות קבוצת חוג כדורגל בתוך העובדים אצלי בארגון, במחלקה. דווקא את הכלל הזה החלטתי ליישם. לחפש את השינוי הקטן הזה בעבודה שיהפוך את המשרה שלי למשרת חלומות. וכששכבתי על הגלשן הזה בים, חשבתי שאולי בעצם מצאתי אותו. כן, ראיתי ש...